לי, הכל בסדר? הלחצת אותי. כן, נראה לי, אני לא יודעת. לינון, באמת? שוב פעם הקטע שלך, אנחנו עוד שבועיים עוברים לגור ביחד. הרזנו את הדברים לדירה, לא הלכתי לרקוד עם בחורות. זה לא זה. תראה, זה מאוד קשה לי. לי, די, אני שלך, ורק שלך, תפסיק עם הסצנות קינה שלך. תראה, דניאל, זה לא סצנה שלי. אני פגשתי מישהו. רגע, מה את מנסה להגיד לי? טוב, קודם כל תרגע. את אומרת לי להירגע? את פגשת מישהו. מה חשבת, שיהיה לך סטוץ לפני שאנחנו מתחילים את החיים ביחד? תראה, דניאל, זה לא סטוץ. קוראים לו ארז? לא מעניין אותי איך קוראים לו. אנחנו עוברים לגור ביחד, את מבינה? אני אוהב אותך. אני ואת זה לנצח. זה מה שתמיד את אמרת לי. אמרתי לך זה כשהיינו בני 16. אם אנחנו כל כך מאושרים, אז למה לא טוב לי? מה את מנסה להגיד לי? שאיתו אני מאושרת. ואני רוצה לתת לעצמי את הסיכוי להיות מאושרת. אז את עוזבת אותי? את הדבר הכי יקר לך בחיים בשביל איזה בחור שפגשת? אתה מחיב לי. גם את מחיבה לי. אנחנו מכירים? אנחנו לא מכירים. אני ולי מכירים. חבר שלי הוא גם חבר שלי. מה? אז מאיפה אתם מכירים? מהצבא? אני יודע, שחתק עליך, אחי. כשאתה מצרית שלך, התחלת איתה. ככה גם אני מכיר אותה. מצחיק. אתה יודע שאני ולי יצאנו הרבה שנים והיינו אמורים לעבור לגור ביחד. עד שזה לסתן חצר התחיל איתה בעבודה. ארז, תכיר? זה חבר שלי לשעבר, דניאל. יפה. עכשיו שאנחנו חברים, אפשר לעלות אליי לקפה? יש לנו משהו לעשות. לי ולך, לא? איפה אתה גר? בדירה, שהיינו בה ביחד, שצבענו אותה, שבחרנו ביחד, שהיינו אמורים להיות בה מאושרים. הלאה, תשמע כפרה, אני לא מבין מה הקטע שלך. אבל קבענו איזה משהו כבר במקום אחר, אז אין מצב שנבוא ככה. קפה? קפה. שהרביה לא זכתה את תמונה. זה מה שעושה אותך מאושרת? סטודנט פלצני שרואה אח הגדול? דניאל. אמרנו קפה, לא? אני הולך להכין קפה. למרות שאף פעם לא הייתי טוב בזה. נכון, אף פעם באמת לא היית טוב במטבח. לא הסתדרת כל כך עם הסכינים. נלך כולם להכין קפה? לא. שהוא יישאר, הוא אורח שלנו. לי ולך זה הבית.
משטרה! הוא רצח אותה! הוא רצח אותה! את אהבת חיי!